יש סיכוי באמת שלא תעשו את ההצגה? כן, כמעט בטוח שלא. כמעט בטוח שלא תעשו את ההצגה? לא, לא נעשה. אבל זה תופס לך זמן מלעשות דברים אחרים שיכולים להכניס לך כסף. למשל, איזה דברים אחרים? יש לך משהו להציע? כי אני כבר מחר אפסיק את ההצגה. אף אחד לא הציע לי שום דבר. אין לי כלום. איפה תציג? נציג ברחובות? מה חשבת כשהתחלת את זה? חשבתי אולי איזה יום פתאום אני אופיע. ברור. אבל זה ברור לי. זה לא מביא לי איזה דיכאונות או משהו. זה לא מעניין אותי. כמה הצגות טובות אני השתתפתי שהם נכשלו? עדיה. כמה? יותר ממה שהצליחו. אוי, באמת, הוא תמיד אומר זה לא. מגזר השתקנים, זה הצגה טובה? הצגה נהדרת. נהדרת. דייג ודג הזהב, הצגה טובה? כן, זה הלך המון זמן. הלך פעמיים. דייג ודג הזהב? פעמיים, וטוב שהצלחנו לעשות דיסק. דיסק. same time next year עם מיריאם גבריאלי, הצגה טובה? קטסטרופה. ככה שאל תגידי לי, הצגה טובה זה לא אומר שהיא תלך גם. ולכן אמרתי לך, תעזוב את אלברט כהן ותיקח אותם, מפני שעם הסרט, עם כל הסלבריטאים האלה, אתה תצליח. אני לא רוצה לעשות סרט על סלב, אני רוצה לעשות סרט על... על? על בן אדם, שקוראים לו אלברט. על דרק אתה רוצה. אני לא יש כך. סלב ויש דרק, אז אני דרק, אז אתה רוצה לקחת על דרק במקום על סלב. מה אני עושה עם הדרבוד הלץ הזה? החיים שלך מיותרים. אמא שלך אוהבת אותך. פילי, זה טמפרמנט של במה. אני רוצה לעזור לו. אני יודעת, אבל לא ככה. אני מבין אותך, בובלה, את רוצה קומפלימנטים, אני אעשה לו קומפלימנטים. אני אומר לכם, דברים נכונים, כדי לשמור את הבחורים האלה מקטסטרופות ומכישלו. הם יכשלו. הנה, איתך אני עובד כבר 4 חודשים. אני רואה שאתה כמו בול עץ מטומטם. אתה, הראש האידיוטי שלך אי אפשר לזיז. הוצאת אותי מהכלים כבר. אני אעשה את הכל מה שאתה רוצה. ואתה תבוא ותצלם פה. כן? אתה תעשה ככה. מהרגת דפייסה. גמרנו. ההצגה שלי נגמרה. נגמרה!